דף רגיל. ומקפלים אותו לככה. עשיתם ככה, תוודאו, אז עכשיו תוודאו שהפתח הוא למעלה ולא למטה. ועכשיו אותו דבר, ככה. אוקיי. עכשיו פותחים את זה. ותראו שהפתח הוא למעלה ולא למטה. עכשיו לוקחים קודקוד ושמים אותו ככה. בצורה כזו. אותו דבר בצד השני. ועכשיו לוקחים קודקוד, רק אחד, יש כאן שתי דפים, אז לוקחים רק אחד ועושים אותו דבר. ככה. ואותו דבר בצד השני. שיצא לנו כזה, קחו את הזמן. יאללה, עכשיו אתם רואים את זה. סליחה. אז עכשיו אנחנו מקפלים את הדף ככה. בצורה כזאת. ופותחים. אותו דבר בצד השני. ופותחים. עכשיו מסובבים את הדף ועושים אותו דבר על הקווים האלה. בצורה כזאת, ואותו דבר בצד השני. ומשחררים, הופכים את הדף שיהיה בצורה כזאת, ואת זה לוקחים לכאן ועושים כזה דבר. אתם יכולים לראות עכשיו שיש לנו כזה פתח. אתם פותחים אותו. אתם רואים שזה פתח? הנה, יש לנו קוד פתח. אז את הקודקוד הזה אנחנו מחברים לקו שכאן. ככה. רגע. אתם יכולים להתחיל גם מהקצה. ככה, עד שאתם מגיעים למצב הזה. נתקים טוב ואותו דבר בצד השני. שיהיה ככה. עושים אותו דבר בצד השני. לי פשוט נוח מהקצה להתחיל לעשות את זה. ככה. עד שאנחנו מגיעים לקו. יצא לנו את הדבר הזה. עכשיו אנחנו עושים ככה. הכל בסדר, כלום לא נהרס. עושים ככה ומציירים כאן ציור.
דקה אני אראה לכם. אז ציירתי את הציבור המושלם ואני אראה את זה. אז חוזרים לאותו הדבר, יש לנו כבר קרנקה, אז אנחנו עוברים עליו. הנה, יש לנו קרנקה ותמרים, ושים לו ככה. עכשיו אתם לוקחים את זה צד אחד ופשוט מקפלים אותו בצורה כזאת, ככה, ולהדק כאן, אוקיי? בערך הבנתי מה עשיתי, עושים ככה, ככה, ואחרי זה לוקחים את זה ומכניסים את זה לכיס שיש כאן. מכניסים לכיס שיוצא דבר כזה. אותו דבר בצד השני. אני אראה לכם עוד פעם. עושים ככה, מעטפים כאן ומכניסים לתוך הכיס בצורה כזאת. אוי, זה לא נכנס לרגע. שנייה, נסדר את זה. דקה. אז הצלחתי להכניס את זה, ותראו מה יצא לנו. יש לנו פה כזה, ואפשר לשים כאן דברים, כל מיני כאלו, מחקים, אני יודעת, כל מיני דברים, מלא דברים כזה לא. וזהו, שמחה שעזרתי. אם עזרתי. רק אל תשכחו לשים פה לייק ועוקב ולצפות בסרטונים שלי. יאללה ביי.